מתחילים סדרת שיעורים בנושא מלכות ישראל. מלכות ישראל נושא מאוד מאוד רחב, ובגלל שצריך לחיות עם הזמן, לחיות עם פרשת השבוע, אז חשבתי לקשר את הלימוד היום לפרשת השבוע הקרוב, שבוע, פרשת השבוע הקרובה, פרשת כי תישא, שהפתיחה שלה היא פרשת שקלים, וכמו שנראה, זה מאוד מאוד קשור לנושא של מלכות ישראל. מלכות ישראל, נאמר כהקדמה, משהו מאוד מאוד יסודי במלכות ישראל, שחוזר גם בספרים, בסדרת הספרים שנקראת מלכות ישראל, סדרת הספרים של הרב, זה המתווה הכללי, הדרך, הדרך למלכות ישראל, או כמו שהרב קורא לזה, דרך המלך. למלכות ישראל, זה הדרך שחז"ל קבעו לנו אותה, באמירה שלהם שנפסקה להלכה, שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתם לארץ. זה מופיע בגמרא במסכת סנהדרין, מופיע ברמב״ם, הרמב״ם כותב את זה בתחילת הלכות מלכים, זה המקור המרכזי. שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתם לארץ. למנות להם מלך, להחריד זרעו של עמלק ולבנות את בית המקדש. ויש לנו שלוש מצוות, זה לא סתם שלוש, אלא זה שלוש שיש בהם דרך וסדר למנות מלך, מינוי מלך ומלחמת עמלק, שאפשר גם לפרט את זה בעזרת השם, נעסוק בזה, אני מקווה, פעמים הבאות בכל המערכת הזאת. אז יש לנו את המלחמה, מלחמת עמלק, ובסוף, בפסגה, זה בניין בית המקדש. זה איזשהו אה, מערך מאוד מאוד כללי, שנותן לנו כיוון בכל פעם שבאים לעסוק בנושאים <coughs> של מלכות ישראל. אפשר לומר שמלכות ישראל זה כל ענייני הציבור, כמובן מלכות ישראל בארץ ישראל, אז הדרך שלנו היא מכוונת לפי הסדר הזה. נותן, נותן ציור כללי, פעם מישהו אמר שזה נקרא מפת הדרכים, יש כזה ביטוי, מפת דרכים, וזה הכיוון. עכשיו, הסדר הזה, מה, מה הוא אומר נגיד את זה בצורה הכי הכי פשוטה? קודם כל, מעמידים מלך, כלומר, נקרא לזה תיקון המנהיגות. שיש מנהיגות, ש... שהציבור יש לו משמעות בתור ציבור, לא רק אני ואתה ולא רק משפחה ולא רק קהילה, אלא ממש מלך מלכות ולאחר מכן אפשר להגיע למלחמת עמלק. עכשיו כיוון שאנחנו בחודש אדר, מלחמת עמלק זה מאוד, מאוד שייך אלינו, אמנם אנחנו באדר א' אבל כבר אנחנו בעניינים של מלחמת עמלק, שרואים בפסוקים ובדברי חז"ל שמלחמת עמלק זה בעצם השיא של מלחמות ישראל. כלומר, כאשר יש מלך, כאשר יש מנהיגות, אז מנהיגות ראויה ונכונה, אז אפשר לנצח בעזרת השם במלחמות, ועד להגיע, כמו שכתוב במלחמת עמלק, והניח השם אלוקיך מכל לך מכל אויביך מסביב, תמחה את זכר המלק מתחת השמיים, כלומר שזה ביעור הרע אה, בתכלית, לא, לא רק אה, ניצחון במלחמה על אל, אה, אויבים שבאים עלינו, אה, להציל אותנו מידם, אלא משהו הרבה מעבר לזה, ובסוף היעד הסופי הוא אה, בנין בית המקדש. בנין בית המקדש, השראת השכינה בישראל. כמובן כל זה מתקיים בשלמות אצל מלך המשיח במהרה בימינו. מלך המשיח זה תיקון המלכות, ככה הרמב״ם מתאר את זה, כותב בספר מלכים, בהלכות מלכים, שאצל המשיח יש את הדרך שאם יעמוד מלך מבית דוד וכולי וכולי, מה, איך, איך הרמב״ם מתאר את עמידתו של מלך המשיח, אז יש שם... את זה שהוא מולך על ישראל, מביא אותם לקיים את התורה והמצוות ומנצח את כל האויבים, ואם עשה והצליח ובנה מקדש במקומו, אז הרי זה משיח ודאי. השלמות של מלכות המשיח זה שהוא מצליח להגיע, שמגיע בסוף לתכלית של בניין בית המקדש. אז זה המתווה של שלוש המצוות. שלוש מצוות הציבור, ככה הרמב״ם מדגיש שאלו הן מצוות הציבור. עכשיו, בואו נגיע עכשיו לפרשת שקלים. נשים בצד את העניין של שלוש המצוות, ומהי פרשת שקלים. פרשת שקלים, הפסוקים הראשונים של פרשת כי תישא. אז פרשת כי תישא נקרא בשבוע, בשבת הקרובה. בשבת אחרי זה, שבת פרשת ויקהל, שזה לפני ראש חודש אדר ב', אנחנו נקרא את פרשת שקלים. בעצם אנחנו קוראים את זה, שבוע אחרי שבוע קוראים את אותם פסוקים. אני אקרא את כל הפסוקים, זה פרשייה של שישה פסוקים. וידבר השם אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, עשרים גרה השקל, מחצית השקל תרומה להשם. כל העובר על הפקודים מבין עשרים שנה ומעלה, ייתן תרומת השם. העשיר לא ירבה, והדל לא ימעיט ממחצית השקל לתת את תרומת השם לכפר על נפשותיכם. ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל, ונתת אותו על עבודת אוהל מועד. והיה לבני ישראל לזיכרון לפני השם, לכפר על נפשותיכם. טוב, מה אומרים הפסוקים האלה? נלמד אותם לפי פירוש רש"י. יש כאן מצווה, יותר נכון, יש כאן גם, גם מצווה חיובית, תעשה, וגם משהו שלא תעשה. לא יהיה בהם נגף ויפקוד אותם. מסביר רש"י, כאשר אתה הולך לספור, למנות, לפקוד את בני ישראל, אז אסור למנות אותם לגולגל אותם. אחד, שניים, שלושה, ארבעה וכולי. אסור לעשות מניין, מה שנקרא היום מפקד אוכלוסין רגיל. אלא צריך לעשות את זה דווקא בצורה כזאת שכל אחד נותן מחצית השקל. ואז, אם אתה רוצה לדעת את המניין של כולם, אתה סופר את מחציות השקלים ואתה יודע את מניין בני ישראל. לכן רש"י מסביר שגם לאחר מכן שיש לנו מפקד בני ישראל בספר במדבר מופיע מפקד בני ישראל שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה לפקוד את, את בני ישראל אז ברור שהכוונה על ידי מחצית השקל אין מניין סתם ככה אלא המניין הוא על ידי מחצית השקל אז זה מה לא לעשות בעיקר כלומר כאשר אתה בא לספור את בני ישראל אל תספור אותם בצורה כזו בצורה שמית או לגולגל אותם, אלא תספור אותם על ידי מחצית השקל. אבל יש לזה גם מטרה חיובית, מה עושים עם מחצית השקל? אז התורה אומרת, כן, אחרי שכתוב שכמה זה בדיוק מחצית השקל, העשיר לא ירבה ועדה לא ימית, כל אחד מחצית השקל, וזה לכפר על נפשותיכם, המחצית השקל הזאת יש בה כפרה. ואז מה עושים עם מחצית השקל? ולקחת את כסף הכיפורים, הכסף, מחצית השקל, כן, המטבע של התורה, היא מטבע של כסף טהור, לא מה שאנחנו היום קוראים כסף. זה לא סתם מטבע או שטר, משהו מוסכם, אלא ערך אמיתי של מטבע של כסף. לוקחים את הכסף, זה נקרא כסף הכיפורים, כי הוא מכפר. ולקחת את כסף הכיפורים. ומה לעשות איתו? ונתתה אותו על עבודת אוהל מועד. כלומר, הכסף הזה הולך לעבודת אוהל מועד. מה הכוונה לעבודת אוהל מועד? הם משתמשים בזה לצורכי המשכן. ואז, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני השם לכפר על נפשותיכם. יש בזה כפרה. אז מה הכוונה? זה אנחנו נקרא בעוד איזה חודש בפרשת פקודי, פחות מחודש כבר, בפרשת פקודי, אז כתוב ש... אלה פקודי המשכן, משכן העדות ו וכולי, ו ויש כאן פירוט של הנדבה, ואז כתוב שהכסף, כסף פקודי העדה, הוא יצא מעט כיכר וכולי, וויהי מעט כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת. מעט אדנים למעט הכיכר, כיכר לעדן וכולי וכולי. כלומר, לוקחים את הכסף של את כל החצאי שקלים, מתיחים אותם, אז יש לנו כמות של 100 כיכר כסף, ומהם עושים את האדנים למשכן. אז יש לנו את מחצית השקל, מחצית השקל הופכת להיות חלק במשכן, חלק מיוחד מאוד שזה האדנים. כן, mm -hmm. עדן, עדן זה בסיס, זה יסוד, הקרשים, קרשי המשכן, שימצא שיטים עומדים, כל קרש, כל קרש יש למטה שני אדנים, אדנים של כסף. וככה כל המשכן הוא עומד על אדני כסף. ואיזה כסף? זה כסף הכיפורים, זה מחצית השקל שכל אחד ואחד נתן. והתורה עושה בפרשת פקודי, אז יש את החשבון המדויק איך בדיוק יש את, מגיעים לכמות הזו, ומה עשו עם העודפים, שעושים את זה ווים לעמודים וכולי. אז, אז זה מטרה אחת של מחצית השקל, שזה הופך להיות חלק מהמשכן. עכשיו, זה נקרא לכפר על... למה זה מכפר על נפשותיכם? כי כל המציאות של המשכן היא בכלל, היא כפרה. במשכן יש את השראת השכינה, הקורבנות שמכפרים, ו... ואז לכל יהודי יש לו איזה... בלשוננו יש מניה. יש מניה במשכן. לכל אחד יש את מחצית השקל שלו. עכשיו, כתוב בספרים ששקל בגימטריה נפש. שקל, כן, 400... ארבע מאות שלושים, גימטריה נפש, ארבע מאות שלושים. אז כל אחד שהוא נותן את מחצית השקל, הוא נותן באמת את, ה, את הנפש, את הנפש שלו, ואז לכל אחד יש זיכרון במשכן, זה, זה כתוב, והיה, לבני ישראל לזיכרון, זיכרון במשכן. כל אחד מבני ישראל נמצא שם. הכסף שלו כן, בסוגריים, אז... כאן כמובן אפשר להרחיב על המשמעות של נתינת כסף, גם של כסף לצדקה. שזה, האדמור הזקן מסביר שכאשר נותנים כסף לצדקה, האדם נותן, זה נקרא שהאדם נותן את חיי נפשו. כי, כי הכסף, א', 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 איך אני הרווחתי את הכסף, איך הגיע אליי הכסף, בהנחה שאני מרוויח את הכסף בצורה כשרה, אז אני משקיע, כל אחד משקיע בעבודה שלו. הוא משקיע את נפשו בעבודה והוא מקבל כסף. הכסף הזה הוא מיועד לפרנס את, את עצמו ואת משפחתו כדי שיהיה לו מה לאכול. הכסף הוא ממש מייצג את, ה, את הנפש. וכאשר אדם נותן את הכסף, הוא בעצם נותן את חלק מהנפש שלו. ופה במקרה, בצדקה, הוא נותן אותה לעני, שזה המצווה. המצווה, שהיא נקראת סתם ככה מצווה. סתם ככה מצווה זה צדקה. בהקשר שלנו, זה נתינת מחצית השקל למשכן. כן, ויש עוד, יש עוד, יש הרבה אה, הסבר באריכות, למה דווקא מחצית השקל, כן, המפרשים עומדים על זה, היה יותר, יותר מתאים לתת שקל, מטבע, מטבע שלמה, למה מחצית? כן, אז יש הרבה הסברים, אה, יש איזו דרשה נפלאה אה, של הרב, שמתבארת בספר אה, פורים לנו. אז למשל אומרים המפרשים, מחצית השקל זה, כל אחד צריך להרגיש שהוא, שהוא חצי. את החצי השני, הקדוש ברוך הוא משלים, או יהודי אחר משלים, יש כמה וכמה פירושים. אז כל זה מטרה אחת של מחצית השקל. מטרה נוספת של מחציות השקל, ככה מפרש רש"י, זה עבור הקורבנות. כלומר, יש לנו את המשכן בעצמו, שהמשכן המשכן עצמו הוא... צריך לייצג את כל ישראל, אז הוא צריך להיות מהכסף מה של כל עם ישראל. ויש את כל מה שכל אחד נותן בעצמו נדבה, איש כפי נדבת ליבו. כמו שנשיאי השבטים, הם מביאים את אבני השוהם ואבני המילואים, את האבנים היקרות, וכל אחד מביא מה שיש לו. אבל יש לנו את המניה שהעשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. זה במבנה הקבוע. אבל יש לנו את עבודת המשכן, שזה עבודת, עבודת הקורבנות. בעבודת הקורבנות, יש את הקורבנות, קורבן שכל אחד ואחד מביא באופן פרטי. מישהו מתנדב, מביא קורבן עולם, מביא קורבן שלמים, אדם חטא, הוא מביא קורבן חטאת, קורבן אשם. אבל יש את קורבנות הציבור, שכבר קראנו עליהם גם בפרשת תצווה, כמו קורבן תמיד. קורבן תמיד, קורבן מוסף, אלו קורבנות הציבור, שהם עיקר השראת השכינה בישראל. על ידי קורבן התמיד, בכל יום, כבש בבוקר, כבש בין הערביים. אז יש לנו את הקופה שממנה קונים את הקורבנות, את קורבנות הציבור. עכשיו זה דבר מאוד מאוד משמעותי, שמדברים על המושג הזה של, של ציבור. מהי הקופה הציבורית? מהי הקופה הציבורית של עם ישראל? יש איזו קופה, וזה משהו מאוד מאוד חשוב. אז... הקופה הזאת, הקופה של קורבנות הציבור, עבורה כל אחד ואחד נותן מחצית השקל. והמצווה הזו היא מצווה שנוהגת, שנוהגת לדורות. כלומר, כל זמן שבית המקדש קיים, בכל שנה ושנה, כל יהודי ויהודי, יש איזה כל מיני פרטי הלכה, מי בדיוק חייב, אז כל אחד נותן מחצית השקל. לקניית קורבנות הציבור. זה מתחיל באדר. לכן אנחנו קוראים את פרשת שקלים בשבת שלפני ראש חודש אדר, או בשבת של ראש חודש אדר, כמו שכתוב במשנה, יש על זה מסכת שלמה במשנה, שנקראת מסכת שקלים, באחד באדר משמיעים על השקלים. למה באחד באדר? כדי שאיסוף השקלים הראשוני יסתיים כבר לקראת ניסן, ובניסן, ניסן זה ההתחדשות. אז בניסן כבר מחדשים את הקופה ומביאים, מ-א' בניסן, מביאים את קורבנות הציבור מהקופה החדשה. אז לצורך זה, כל אחד ואחד נותן מחצית השקל. ואז הקורבן, קורבן הציבור, יש לכל אחד ואחד, יש אה, שותפות בקורבן הציבור. זה, זה בכלל, אפשר ככה אה, להתבונן ולהגיע לתובנות מאוד חשובות. על היחס בין הפרט לציבור, בין היחיד לציבור, בין הפרט לכלל. אז זה שיש לנו קופה כללית, זה לא סתם קופה כללית, אלא כל אחד ואחד נותן מחצית השקל, כל אחד נותן חצי את החצי שלו, וביחד זה מצטרף, וכך קונים את, את קורבנות הציבור. שכל אחד צריך להיות, צריך להיות לו שמה איזה... שותפות, מצווה על כל אחד להשתתף. אז שוב, רש"י מסביר שנתינת מחצית השקל שכתובה בפרשת שקלים, היא מדברת על שני הסוגים של מחציות השקל. מחצית השקל שניתנה חד פעמי לבניין המשכן, שזה הולך לאדנים של המשכן, ומחצית השקל שנתנו אז ואחר כך כל שנה ושנה, סליחה, כל זמן שבית המקדש קיים, אז כל אחד ואחד נותן מחצית השקל לכפר על נפשותיכם. עכשיו, יוצא שיש לנו שתי שותפויות במשכן או במקדש, כן, המשכן, בהרחבה אנחנו נקרא לו מקדש, משכן נקרא גם מקדש. בבית המקדש יש את השותפות של מחצית השקל גם במבנה וגם בקורבנות. וכל זה, לכפר על נפשותיכם. עכשיו, ומה קורה אם סופרים את בני ישראל בלי לתת את הכופר הזה, זה גם נקרא כופר, כן, כסף הכיפורים, בלי לתת את מחצית השקל לבניין המשכן או לקורבנות, מה קורה אם סתם ככה יש מניין? אז רשיו, אז כתוב בתורה, ולא יהיה בהם נגף. כלומר, סתם ככה אם, אני, אם, אם המלך, מלך ישראל, מחליט שבא לו לספור את בני ישראל, למסוכן. מניין הוא דבר מסוכן, צריך להבין למה. מניין הוא דבר מסוכן, ורש"י מביא את הדוגמה שהייתה אצל דוד המלך. כן, אז נקרא קצת את הפסוקים ה... אצל דוד המלך. זה ממש הפרק האחרון בספר שמואל, שמואל ב' כמובן, שדוד פתאום רצה למנות את בני ישראל, והוא... שולח את יואב, יואב בן צרויה, שר הצבא, הוא אומר לו, תפקדו את העם, אני רוצה לדעת את מספר העם. יואב בן צרויה קצת מתווכח עם דוד, הוא אומר, למה? למה אתה רוצה לדעת? יוסף השם אלוקיך אל העם, כהם וכהם, מאה פעמים. ואדוני המלך, למה חפץ בדבר הזה? למה אתה רוצה לספור את בני ישראל? אה, יוסף עליכם, פה כתוב מאה פעמים, אנחנו מכירים את הפסוק אלף פעמים, בלי עין הרע. אז למה למנות את בני ישראל? בכל זאת, דוד התעקש, ויואב ואנשיו הולכים וסופרים את ישראל, בלי להיכנס לפרטים, ואחר כך דוד בעצמו מבין שזה לא היה בסדר. ויח לב דוד אותו, הלב שלו מכה אותו, ביטוי מאוד חזק, אחרי שהוא ספר את העם. ואז דוד פונה אל השם ואומר, חטאתי מאוד, מבקש סליחה. ואז אה, גד הנביא הולך ואומר לדוד, תבחר שלוש אפשרויות, כל אחת יותר גרועה מהשנייה. שבע שנים רעב, שלושה חודשים אה, להפסיד במלחמה, או שלושה ימים דבר. נו, מה, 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 מה דוד בוחר? איזה בחירה קשה. מה, איזה עונש? איזה עונש על כל עם ישראל? איזה עונש צריך, אה, צריך לבוא? ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, ניפלנה ביד השם, כי רבים רחמיו, וביד אדם אה לפולה. דוד בוחר במגפה, דבר. ואז יש דבר, ומתים מעם ישראל 70 אלף איש. פרשה מאוד, מאוד קשה. ואיך זה מסתיים? אם מסתיים, זה מאוד משמעותי. איך מסתיימת המגפה? כאשר אה, גד, אומר לדוד, גד, גד הנביא, אומר לדוד, עלה הקם להשם מזבח בגורן הרבנה היבוסי. תעלה להר המוריה, ושם ת, ת, תבנה מזבח. דוד הולך, קונה את הר המוריה מאת הרבנה היבוסי, לא נכנסים עכשיו לכל הפרטים, אולי בהזדמנות, והוא קונה את המקום, בונה מזבח, מקריב קורבנות והמגפה נעצרה. וזה מקום בית המקדש. עכשיו יש לנו... אז קודם כל רואים בפרשה הזאת, כמו שרש"י מביא, שכאשר יש סתם ככה מפקד מניין של בני ישראל, זה ממש מסוכן. זה התגובה של הקדוש ברוך הוא היא תגובה מאוד מאוד, מאוד קשה. רש"י אומר, הנגף בא עליהם. הנגף זה אחת האפשרויות יש פה. כן, אפשרויות אחרות של, של רעב ומפלה במלחמה, אבל, אבל באופן כללי זה הכל סוגים שונים של מגפה, ובסוף יש פה, באמת מתרחשת מגפה נוראה של 70 אלף איש, והיא מסתיימת רק כאשר דוד אה, קונה את מקום המקדש. אז אה, זה נותן לנו, נותן לנו פתח להבין קצת את, ה, את המשמעות של, ה, של הדברים האלה. מסבירים מהסברים המפרשים, שדוד המלך, נדמה לי שהרמב"ן אומר, איזה משפט כזה, שלמה דוד הלך, רצה לספור את בני ישראל, הוא רצה לשמח את ליבו ש... שהוא מולך על עם גדול, על עם רב. אין לי את הציטוט המדויק הרגע מול העיניים, אבל משהו כזה. כלומר, הנה יש ממלכה גדולה, ו... המפקד, המספר של בני ישראל, המספר הכללי של כל ישראל, זה העוצמה של הממלכה של מלכות ישראל. אז זה, אפשר להגיד שזה משהו חיובי? לא. לספור את בני ישראל זה מסוכן מאוד. זה מסוכן מאוד. צריך, אומרת התורה, חייבים לקחת מהם כופר. ודוד לא עשה את זה. למה דוד? מה, דוד לא ידע את ה... בסוק, את הפסוקים האלה, יש כל מיני אה, כיוונים במפרשים, בגמרא, במסכת ברכות, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לדוד, אני מכשיל אותך בדבר שאפילו תינוקות של בית רבן יודעים. אפילו תינוקות, אה, כן, לומדים בתלמוד תורה, לומדים את הפסוקים, אז יודעים שאי אפשר סתם ככה לספור את בני ישראל. צריך לקחת מהם איזשהו כופר. איזה, מה זה כופר? דבר שהוא יהיה לכפרה, לכפר עליהם, לכפר על נפשותיכם. לתת, לקחת מחצית השקל מכל אחד. ודוד לא עשה את זה. אז הוא... הוא שכח את הפסוקים, הוא לא ידע אותם, או שהוא חשב שיש להם פרשנות אחרת. יש כל מיני אפשרויות. אבל היה כאן, היה כאן פגם, שדוד המלך עצמו אחר כך, בעצמו מכיר, מכיר בפגם הזה. אז מה, מה הפגם בזה? אפשר לומר שכאשר... יש מפקד כללי של בני ישראל, וברגע שיש, שדבר מונים אותו, סופרים אותו, הוא חשוב, ככה מסבירים המפרשים. כל דבר, יש בהלכה כזה מושג. דבר שבמניין, <coughs> דבר שסופרים אותו, יש לו חשיבות. <coughs> זה בדיני איסור והיתר וכולי, יש, יש דבר שלא סופרים אותו, אלא אני הולך למכולת, אני קונה כאילו אה, עגבניות. אז עגבנייה זה לא דבר שסופרים אותו, אני לא קונה עגבנייה ביחידות, אבל uh, יש דברים שאני קונה אותם ביחידות. דבר שאני קונה אותו ביחידות, יש לו יותר משמעות בהלכה. אז כאשר סופרים, סופרים ראובן, שמעון, לוי יהודה וכו', אני סופר אותם, אני שם פוקוס על כל אחד ואחד בפני עצמו, ברגע שאני סופר, זה מקבל משמעות, חשיבות, זה לא מתבטל ככה. ועכשיו, החשיבות של בני ישראל, איזה חשיבות יש להם? ברגע שאנחנו שמים פוקוס ושמים חשיבות על בני ישראל, שהם, אנחנו בני אדם, בשר ודם. אז כביכול, זה עלול חס ושלום להפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא. זה שם חשיבות עלינו, כמו שאנחנו, וכביכול, כאילו אנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא. ואז, זה גורם למגפה. זה, זה בעיה רצינית מאוד מאוד. זה איזשהו פגם מאוד יסודי בתפיסה <coughs> של מה זה בני ישראל, מה זה הציבור, <coughs> סליחה, הכלל, מה, מה התפקיד שלו, מה המשמעות שלו. <coughs> מפריד, חס ושלום, בין בני ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. שוב, זה, זה הפגם, וודאי אצל דוד זה יכול להיות פגם אולי כחוט השערה, אבל הקדוש ברוך הוא מדקדק, כחוט השערה. יש פה איזה משהו שבתפיסה של, של המלכות, דוד ומלכותו הולך ומונה את בני ישראל, ואחר כך צריך לבוא תגובה מאוד מאוד חריפה. כי המניין הזה הוא מניין בעייתי. טוב, אז מה, אז מה כן? מה שכן צריך להיות, צריך להיות כופר נפש. אז מה, מה זה כופר נפש? מה זה כופר נפש? אז, אני יכול להבין את זה בצורה אה, מלאכותית כזאת. כלומר, יש איזו סכנה, בגלל שיש סכנה, אז אומרים לך, טוב, אז תיתן, אה, תיתן איזה פיצוי, תיתן איזה משהו שיכפר עליך, ואז איך שהוא מפצה על הסכנה. זה, זה לא מספיק, צריך להבין את זה יותר, אתה, איך, איך זה באמת מתקן את זה מהשורש. כלומר, סתם ככה לספור ולמנות את בני ישראל, זה מסוכן, וזה חטא. אבל ברגע שעושים את זה בצורה טובה, זה מצווה. זאת אומרת שזה ממש אחד מול השני. אז אפשר להבין את זה בצורה כזו. שכאשר נותנים, כאשר בני סופרים את ישראל, אבל כל אחד נותן מחצית השקל ל למשכן, למקדש, לכפר על נפשותיכם לקורבנות או לקורבנות או לבניין המשכן, ואת זה סופרים, זה בסדר גמור. זה ספירה שהיא באה מתוך חיבור של, של בני ישראל. אם עם, עם הקדושה, עם הקדוש ברוך הוא, שכל אחד נותן מחצית השקל, אני נותן מעצמי ואת עצמי שקל בגימטרי הנפש, אני נותן את, כל אחד נותן את הנפש שלו, אל תספור אותי איך שאני נפרד כביכול, אלא תספור את איך שאני נותן את עצמי לקדוש ברוך הוא, איך שאני חצי, אני נותן את עצמי בתור חצי, ועוד יהודי חצי, וכל יהודי נותן חצי, ואז השלם הגדול הוא נמצא במשכן, הוא נמצא באדנים של המשכן. מהיסוד של המשכן, ואחר כך בקורבנות שמקריבים אותם להשם. זאת אומרת שבני ישראל נספרים, אפשר לספור אותם, למנות אותם, לעשות מהם דבר חשוב, כשהם נותנים את עצמם לקדוש ברוך הוא. אז אפשר להפוך את זה, אז זה באמת דבר חשוב, וזה מכפר על נפשותיכם. כי, כי הנפש היא לא נתפסת בתור משהו נפרד, שכל אחד הוא בפני עצמו, או אפילו... כל עם ישראל הוא, הוא בפני עצמו, אלא בתור משהו שהוא כלי ומכון להשראת השכינה בישראל. ואז זה הדבר הכי טוב בעולם. אז זה סתם שחושבים, אפשר לקחת את זה להתבוננות בכלל על המהות של מלכות ישראל, של זה שיש ציבור בעם ישראל. זה שיש... ציבור שאתה סופר את כולם ואתה מקבל את המספר של כולם, אז אם אתה עושה את זה מתוך מודעות, שזה כדי, על מנת להשרות את השכינה, שמלכות ישראל היא כדי להשרות את מלכות הקדוש ברוך הוא, אז זה משמעות חיובית עם הכי הרבה ברכה שיש בעולם. אבל אם חס ושלום מנתקים את זה ואומרים, אנחנו, הנה יש לנו עוצמה. כזה, ככל הגויים, יש כזה ביטוי, ככל הגויים בית ישראל. או אפשר לקרוא לזה המינוח של היום. מדינה, כמו כל המדינות, יש משפחת העמים. מקימים, בואו נקים מדינה לעם ישראל. מה המשמעות של המדינה הזאת? מדינה, כמו שיש לה, לה לצרפתים יש מדינה ולסינים יש מדינה, אז לנו גם יהיה מדינה. ואם אני מנתק את זה מהקדוש ברוך הוא, חס ושלום, אז זה, זה, זה ממש מסוכן. זה, זה, זה בעייתי. אני, אני סופר את זה, אני נותן לזה חשיבות, ב, כאילו בתור משהו נפרד מהקדוש ברוך הוא. זה בעייתי. אז חייבים שתהיה מודעות ותכנון ומחשבה שכל הכיוון של זה, הוא יהיה לקראת השראת השכינה בעם ישראל. עכשיו בואו נחזור רגע לדוד המלך. אז דוד חטא. זה בפירוש מתייחסים לזה כחטא. פגם, ויח לב דוד אותו. ויאמר דוד אל השם חטאתי מאוד אשר עשיתי. אז זה אנחנו צריכים ללמוד מה כל החטאים של, כמו שכתוב על חטא העגל שנקרא בפרשת שבוע, לא חטאו ישראל אלא כדי ללמד תשובה, לא חטא דוד אלא כדי ללמד תשובה. כל החטאים האלה הם כתובים כדי שאנחנו נלמד מהם. אז מה התיקון? אז אצל דוד המלך הייתה חייבת לבוא מגפה, רחמנא ליצלן. אבל איך בסוף נעצרת המגפה? המגפה נעצרת כאשר דוד קונה את מקום המקדש, והנה, זה עוד פעם, זה, חייבים לקשר, חייבים לקשר את זה לבית המקדש, או למשכן שהיה אצל משה רבנו, ולבית המקדש. היסוד, ייסוד המקדש על ידי דוד, כן, מי שבונה בפועל את בית המקדש הוא שלמה. מי שמייסד את בית המקדש, הוא דוד מניח את היסודות למקדש, ככה לשון חז"ל. איפה זה מתחיל? זה מתחיל ב... שהוא קונה את מקום המקדש. הוא קונה את מקום המקדש, והוא מקריב, בונה מזבח, ואז נעצרת המגפה. כאילו, די, חייבים להגיע לזה שקונים את, את בית המקדש, לזה שמתקדמים לקראת המקדש. יש פה, זה מאוד מאוד בולט פה, את הרעיון הזה, שמעתי... בזמנו מהרב יוסף אלבוי, מי שמכיר, מהפעילים החשובים בענייני המקדש, אז נאמר דבר בשם אומרו, את, את הקישור הזה שאני עושה עכשיו, ספר שמואל מסתיים שדוד קונה את המקום, את מקום המקדש, ויהי כן דוד את הגורן ואת הבקר בכסף שקלים חמישים. קונה את זה בחמישים שקלים. בספר דברי הימים כתוב, שהוא קונה את מקום המקדש ב-600 שקלים. מה ההסבר? אומרים חז"ל, דוד לא שילם את הכסף מכיסו הפרטי. אולי בהתחלה כן, אבל אחר כך הוא גבה את הכסף מכל בני ישראל. מכל שבט הוא גבה 50 שקלים, וזה מה שכתוב בכסף שקלים חמישים. 50 כפול 12 זה 600, ולכן כתוב בספר דברי הימים שהוא קונה את זה ב-600 שקלים. אז מה הנקודה כאן? הנקודה היא שהכסף הזה, הוא מגיע מכל בני ישראל. כלומר, דוד, כאילו, דוד עושה תיקון. הוא אומר, אני ספרתי את בני ישראל והתעלמתי מה, מהעניין הזה של מחצית השקל. שמחצית השקל זה במטרה לתת אותו לענייני המקדש. אז עכשיו, התיקון... שכאשר דוד קונה את מקום המקדש, הוא לוקח, גובה את הכסף מכל ישראל. אז ישראל מתחלקים לשבטים, מכל שבט הוא לוקח את החלק שלו, ואחר, ואחר כך יש את הסך הכל הכללי, ש, שזה עכשיו המניין בני ישראל, הוא מקבל רטרואקטיבית, הוא מקבל תיקון למפרע, שבני ישראל, המניין שלהם הוא קשור לענייני המקדש. עכשיו, רק נסיים עם, ה, עם העניין הזה של... ארבע הפרשיות. יש לנו פרשת שקלים, הזכרנו. פרשת שקלים, אנחנו קוראים במהלך חודש אדר, מתחיל לפני חודש אדר כבר, את ארבע הפרשיות המיוחדות. פרשת שקלים, פרשת זכור, שזה לפני פורים, פרשת פרה, מדברת על פרה אדומה, ופרשת החודש, החודש הזה לכם ראש חודשים, שבעצם היא, היא עיקרה עוסקת בקורבן פסח. אלו... ארבע הפרשיות. אז הכל מתחיל ממשקלים. בעצם ארבע הפרשיות האלה, הן מזכירות את הסדר של שלוש המצוות. בואו נראה את ההקבלה. שלוש מצוות, אמרנו, יש שלוש מצוות הציבור שהצטוו ישראל, שזה מינוי מלך, להחריד זרוע של עמלק, מלחמת עמלק, ולבסוף בניין בית המקדש. כאן, לכאורה אין לנו את העניין של המלך, יש, זה מתחיל בשקלים, ואז יש לנו את עמלק, פרשת זכור, ובסוף יש לנו שתי פרשיות שעוסקות בענייני המקדש, שזה פרה אדומה, שזה ההכנה למקדש, ההכנה נצרכת של הטהרה של הפרה אדומה, ובסוף, פרשת החודש שעוסקת בקורבן פסח. אבל כדי להגיע לזה, مت... הכל מתחיל בשקלים. שקל, שוב, שקל זה נפש. כתוב, כשהקדוש ברוך הוא מראה למשה מטבע של אש. כן, אז רב לוי יצחק מברדיצ'ב מסביר. מטבע של אש זה התלהבות, זה, זה, זה רצון. כשבני ישראל נותנים מטבע, הם צריכים לתת את זה מתוך רצון, מתוך אש. ו, ואז כשהם נותנים את זה, הם נותנים את ה... כשיש לנו את הנתינה של השקלים, שזה הרצון, הראשוני, מה אני רוצה? אני רוצה, מההתחלה אני רוצה לתת את, את הנתינה שלי, את הנדבה שלי לקודש. כאשר הכל מתחיל ככה, זה סדר מתוקן. שהכל מתחיל מתוך זה שרוצים לתת את החלק, כל אחד רוצה לתת את החלק שלו, וכולם ביחד, החלק שלהם להשראת השכינה. אז אפשר להתחיל להניע את המהלך, וככה בונים את הציבור בצורה מתוקנת, ואז... אפשר להמשיך למינוי מלך, החרטת זרוע של עמלק ובניין בית המקדש. טוב, נסכם. יכול להיות שקצת התפזרנו היום, כי דיברנו על כמה נושאים, אבל הנקודה העיקרית, איך שאני רואה אותה, זה שנתינת מחצית השקל, והפרשה הזאת, פרשת שקלים, מלמדת אותנו איך סופרים את בני ישראל. איך אני סופר... זה גם כל יהודי ויהודי, וגם, בעיקר פה הדגש על ההצטרפות של כולם ביחד. אז, ויש פה סכנה, שאפשר לספור ולהרגיש את העוצמה של הציבור, אבל במנותק, חס ושלום, מהקדוש ברוך הוא, וזה החטא של שהוא גורם למגפה, לא יהיה בהם נגף ויפקוד אותם, וזה זה החטא, הפגם של דוד המלך, והתיקון הוא לתת את מחצית השקל למקדש, ואז אפשר לספור אותנו. כלומר, שאנחנו מבינים שהמשמעות, הספירה והמניין, המשמעות של בני ישראל, זה שהם רוצים את השראת השכינה בתוכם. וזה המשמעות של פרשת שקלים, שהיא מכוח נתינת השקלים, אפשר להגיע בסוף, אפשר לבנות את מלכות ישראל, את הציבור, ולהגיע לבניין בית המקדש, כמו שדוד המלך בסוף, ש... בתיקון, של, המניין, של מניין בני ישראל, דוד המלך קונה את בית המקדש בעצם מהשקלים של כל עם ישראל. עד כאן להיום, בעזרת השם נמשיך בפעמים הבאות. שלום לכולם.